אנחנו עכשיו שולחים את בלון המזל. אתה רוצה לאחל משהו? שנה טובה. שנה טובה ובריאות וציונים טובים. שנחזור בשלום. נחזור בשלום. נו, שלח את זה, גלאזר. מה, throw it up? Just throw it up? Not now. Okay, you tell me when. אתה מוכן? כן. נו? No? מה לעשות? No? Up? Quay đây là bên con. וואו, זה בשמיים, הדבר הזה קלוק קלוקס קלאן. וואו, זה אף הדבר הזה. זה נראה כמו הטקס של הקלוק קלוקס קלאן. אחי, זה אף. כמו שאוי, זה נופל על זה בית. שווה את ה-80 בית, אתה יודע. שווה התמונות. אתה כזה בזבזן. ביי, thank you. Thank you, קאפ. לפנדי. ฝันร้ายเจอคุณ ไม่เป็นไร ฝันร้ายมากเลยเจอคุณ กิ้งคอง